אדם שהוא היה רכוש של צה"ל ועשה הכל בשביל המדינה, סיכן את חייו, הציל המון אנשים מאסון כבד מאוד. אסון כבד מאוד. אף אחד לא מודע לזה. אני אימא ואני יודעת את כל הכאב הזה. אני עברתי איתו 8 שנים. ומה שאני מספרת לכם זה המעט שאני יכולה לספר, כי באמת הכאב שלי הוא גדול. למה המשפחה שלי צריכה לסבול את זה? נפגעתי בצבא. אני חייב להילחם בשביל הילד הזה, אפילו אם אני אשב פה כל חיי. ב5.2.2001, בדרכי הביתה, אני נכנס למנהרת בלפור באדר. הרגשתי באותו רגע משהו לא בסדר קורה במקום. אני מרגיש עדף בצוואר. או מכה של 10 קילו על הצוואר. היא צועקת, דקרו אותו, דקרו אותו. מספר לכם את זה בעניין של שניות. אני בלב שלי אומר, מה דקרו? את מי דקרו? למרות שהרגשתי את העדף. אני מסתובב, אני רואה את המחבל אוחז בסכין. נתתי דריכה באוויר, כיוונתי עליו את הנשק. הוא הסתתר מאחורי בחורה בהיריון. שזה, באותו רגע הפעלתי שיקול דעת ואמרתי, אישה בהיריון, מה אני אעשה? איך אני אראה? שוכב ומוטל בלי הכרה על הרצפה. מסתבר שהמחבל באותו יום לא נתפס. לא קיבלתי טיפול. פחדתי מהמושג הזה פסיכיאטר. פחדתי שיהיה לי סטיגמה. ובכל אבחון שנשלחתי אליו, קבעו שאני מגיב נורמטיבית לפוסט-טראומה, להלם קרב. ואם לא תדעו איך לטפל בבן אדם, המצב יחמיר ויחמיר. אנחנו טיפלנו בו כי לא ידענו. כי אף אחד לא בא אלינו ואמרנו, תשמע, זה מגיע לו וזה מגיע לו וזה מגיע לו וזה מגיע לו. עבדו פה על כולנו. 8 שנים אני סבלתי, אני ואשתי. כל לילה עבר עלינו כמו גיהנום. לא נרדם בלילות, סיוטים, הזיות קלות, שאני רואה, מתקשר עם בן אדם שזה בעצם אני, הפצוע. מדבר, מתקשר איתו, הוא מגיב אליי, הכל נראה לי בסדר. באיזשהו שלב זה נקטע, ואז אני מבין שזה היה הזיה קלה. שייל בעצם היה ילד מאוד מאוד חרוץ. ילד שהיה עובד 2 ו3 עבודות ביום. ילד בריא. ילד שהיה מקובל בחברה. ילד שאהב לעזור ולתת מעצמו. ומאז שהוא התגייס לצה"ל, עולמו חרב. חייתי כמו נרקומן. המצב שלי יותר החמיר מאיך שהגעתי. זה להיות אלים, תוקפני, אנורקס בהכחשה. הגעתי לפסיכיאטר שלי, אני אומר לו, מה קורה? הכדורים האלה לא עושים לי טוב. אני מרגיש יותר רע, יש לי בעיות. הוא עשה אותי שפן ניסיונות. נתן לי כדורים שבכלל לא קשורים. הייתי בבית, עבר עליי פלשבק נוראי. ראיתי את הסרט של התקירה חולף לי מול הפנים. תפסתי כל מה שהיה לידי,
שברתי, הרסתי תיק, הרסתי מזוודה. יצאתי מהבית בבכי. אמרתי להורים שלי, אתם לא צריכים לסבול את זה. נכנסתי לאוהל, הסתגרתי בפנים. עוברים אנשים שגרים ברחוב. הם לא הבינו בהתחלה מה הולך. הומלס מסריח. התחילו לרדת עליי. יצאתי בבכי ואמרתי להם, אני לא הומלס, אני נכה צה"ל. דבר אחד שהשתנה לטובה זה הקיץ. עברנו פה חורף מחריד מאוד, חורף קר, גשום, סוער, ולאף אחד לא היה אכפת לו מאיתנו. אף אחד לא בא לשאול אם אתם זקוקים לאיזה שמחה או לאיזה כוס מים. כי זה לא יכול להימשך ככה וזה לא יכול לקרות ככה לנכי צה"ל. שהם מסרו את כל כולם למדינה הזאת, ואסור שזה יקרה. שמישהו יתעורר כבר. שמישהו יתעורר. אתה צועד אילם ליפול במציאות האיומה הזאת. רוחות קרות נושבות אותך אל תוך החושך. אתה בורח והזמן בורח גם ממך, בורח גם מעצמך ונעלם. אתה שוקע בדמיון במציאות על גבול השיגעון ומחפש את האמת בתוך השקר. אתה פורח ונסגר, שוכח ונזכר, אתה בודד בעולמך המיוסר. שלא תיפול ותישבר, שלא תכאב יותר במציאות האיומה הזאת. היה לאיש אחר, שלא יגידו שאתה פתאום נשבר. שלא תכאב יותר, שלא תכאב יותר, אתה